היא לא נשארה זמן רב, יחסית לחיי נישואים. שנה ועשרה חודשים. גם הפתק שלה היה קצר. אני עוזבת, לא יודעת מה להגיד. באהבה, טרודי. וטום הופ נותר פצוע בצורה שהוא היה בטוח שתהרוג אותו. הוא עמד ליד שולחן העץ במטבח, וקרא שוב ושוב את מה שכתבה. הוא חשב, זה בגלל הגשם. הוא ראה אותה בעיני רוחו עומדת במרפצת המקורה, לבושה בשמלתה הכחולה ובקרדיגן שלה, בזמן שהגשם ירד יום אחר יום משמיים אפורים. גם עכשיו ירד גשם, באמצע שעות אחר הצהריים. לא גשם כבד, רק טיפוף עמום על גג המתכת. הוא קרא את הפתק פעם נוספת, בתקווה שיופיעו עליו מילים נוספות. הוא נכתב על נייר מכתבים ורוד שהשתמשה בו לאירועים מיוחדים. היא השאירה מאחור גם פרוסת טוסט, שנגסה ממנה נגיסה אחת. סימן הנגיסה שימר את מתאר שיניה. הוא לא יצא מהחווה במשך שבועות אחרי שעזבה. הוא ידע מה יקרה אם יישא העירה. מה שלום הגברת, תום? מכל כיוון, ולא תהיה לו תשובה. הוא עבד בערפול חושים, והחזיק מעמד כמיטב יכולתו. הוא פינה את תעלות הניקוז במטע חמישה ימים תמימים, ואחר כך תיקן את גדרות הרשת של שדות המרעה שעל הגבעות, כדי שיהיו מוכנים לקראת הכבשים באביב. בחודשים הראשונים של הנישואים, נהגה טרודי להצטרף אליו כשבדק את הגדרות, לבושה במכנסי רכיבה. היא הייתה שואלת, טום-טום, איך קוראים לציפור הזאת? מה השם שלה? הוא תמיד נתן לה לשאת כלי עבודה או שניים, כדי שתרגיש מועילה. עכשיו, מדי פעם, תוך כדי עבודה מאומצת, הוא חשב שהיא עדיין איתו, אבל כשהיא הביט סביבו, לא היה שם דבר. רק הגבעות, ועצי הגומי, ועורבני הפעמון. הוא מעולם לא בכה בחייו, אבל בימים אלה היו לחייו מוכתמות בדמעות כל הזמן. כשהבחין בכך, הוא משך בכתפיים. מה זה משנה? הוא לא היה יכול להישאר בחווה לנצח. הוא היה זקוק לטבק, לסוכר, לתה. הוא היה זקוק לאספירין. הוא התעורר כל בוקר עם כאב ראש. כשהגיעה עירה, קודם חבר אחד ואז אחר הביעו פליאה על היעדרותו הממושכת. כשנשאל לשלום אשתו, הוא אמר, אה, היא הלכה לדרכה. הוא לא פירט. האנשים שדיברו איתו נותרו עם הרושם שהייתה מריבה, אבל זה הכל. הם לא יופתעו אם טרודי עזבה. היא ותום מעולם לא נראו כמו זוג סביר במיוחד. אם היה כן עם עצמו, הוא עדיין נאחז בתקווה שטרודי תחזור, אפילו חודשים לאחר שעזבה. בכל בוקר, בשעת חלוקת הדואר, הוא עצר כל מה שעשה והביט על שביל הגישה. אם ג'וני שילדס עצר את הוואן האדום שלו ליד תיבת הדואר שניצבה על הכביש המוביל העירה, טום הסמיק, עצם עיניים לרגע, ואז הלך לתיבה כדי לבדוק אם טרודי כתבה לו משהו. אבל אף פעם לא הגיע מכתב. למרות כמיהתו העזה, וכשהלך בחזרה הביתה, הוא הניד ראש על התנהגותו האווילית. הוא חשב, נועדתי להיות לבד. בריחתה של טרודי לא הייתה הסיבה היחידה שבגללה האמין בזה. הוא תמיד היה מגושם בחברת הנשים. הוא היה צריך להזכיר לעצמו לחייך, אבל בליבו הרג להיות מוקף באנשים. רק שלא יבקשו ממנו לדבר ולחייך יותר מדי. שרק יגידו, תום. יופי לראות אותך, וגם, תום, תקפוץ פעם לביקור ותגיד שלום לילדים. בעלי חיים סלחו לו על הסרבול. הסוסה שקנה להנאתה של טרודי תמיד צייתה לו, ואף פעם לא עולה. הכלב שלו, בואו, כלב בקר אוסטרלי זקן, אהב אותו כדרכם של כלבים.